אלוהים וכל מי שמבין כמו אלוהים, כן, זה לא מוכר. איפה לא ראית את ההמשך הזה, אני לא ראית לך כאילו? זה פסוק מוכר, תפתח לתנך, תראה, הוא מביא את זה במקומות אחרים. עין לא ראתה אלוהים זולתך. מה הכוונה? הכוונה היא שאף אחד לא ראה את זה חוץ מאלוהים. זאת אומרת, רק בנקודת המבט של אלוהים, רק משם אתה באמת יכול להבין מה זה נקרא שעשוע על המבט. מה שאני אומר זה שנקודת המבט של אלוהים היא עצמה שעשוע על המבט. זה לא שאם תהיה אלוהים, אז תבין מה התכלית. אם תהיה אלוהים, זה עצמו התכלית. כאילו זה עצמו, זה לא ש... טוב, אז עכשיו אני צריך להיות אלוהים, ואז אני אבין מה רוצים ממני. לא, אם תהיה אלוהים, זה מה שרוצים לך. שתסתכל על הדברים מנקודת המבט של אלוהים. כאילו, מה זה אומר בפרקטיקה? מה הכוונה להסתכל כמו אלוהים? הכוונה תצליח לחוות את האירועים מנקודת המבט שלפני האירועים. שכשאתה רוצה משהו, תצליח להבין למה אתה רוצה את זה. כשקורה לך משהו, תצליח להבין למה זה קורה. מנקודת המבט הראשונה שלפני הכל. שכשאתה אומר את המילה אני, תחווה את האני הזה, את הצמצום הזה, מנקודת המבט שלפני כל הדברים. ולא אני... זה הכוונה. כאילו, זה... אני חייב לסביר לך משהו. אנשים, איך זה עובד בעולם? זה קשה להבין את זה, ולקח לי המון זמן עד שהבנתי מה אני מחפש בכלל. תבינו, גם להבין מה אתה מחפש זה דבר גדול. אבל הנושא פשוט, בן אדם כאילו קם בבוקר, והחיים שלו הם מהאני והחוצה. כאילו, אני... כאילו, זה הכי עמוק שהוא מסוגל לחשוב. ועכשיו, כאילו, לא, כאילו, הכי עמוק שהוא מסוגל לדמיין אותו זה את עצמו. הדבר הכי מטאפיזי שהוא מסוגל לדמיין זה את עצמו. אני, כאילו, משהו בלתי מוגדר, בלה בלה. אז הוא אומר, אני, ועכשיו רוצה את זה, לא רוצה את זה, חושב, עושה, הולך, מאמין. כאילו, כל הדברים נמצאים אחרי האני. יש אותי, ואחר כך יש את כל, וכל דברים מחוץ לי. אני רואה שולחן, אני רוצה, אני הולך, הכל זה נמצא בחוץ. הכל נמצא בחוץ, אני נמצא בפנים, מה יש בפנים? כלום, אני זה הראשון. כלומר, אני חושב משמע אני קיים, ומשם הכל מתחיל. ואז אני רוצה ואני חושב ואני הולך, אוקיי? פה מדובר על משהו שהוא נמצא לפני האני. שם הם נתקעים. אה? שם נתקע שם, דקארט. כולם נתקעים שם. איך תחפש? מה אתה יודע לחפש שם? כן. אבל פה מדובר, כי אלוהים... הוא נמצא לפני האני. זה קשה להבין את זה, כן? אבל כאילו, זה, כאילו, צריך להסתכל פנימה, אבל מה אני אחפש פנימה? איפה, מה אני יכול למצוא שם בכלל? כי כל העולם כולו נמצא מחוץ עליך. כל החושים זה בחוץ. כל המחשבות זה בחוץ. כל מה שאתה יודע, קחי את כל הדברים שאת יודעת. נגיד, תגידו לך, קחי דף, תרשים את כל מה שאת יודעת. כל מה שאת יודעת נמצא מחוץ עליך. נכון? כל מה שאתה יודע נמצא, כאילו, מה אתה יודע על עצמך? כלום. כל מה שאני יודע, שולחן, בית, רכב, אהבה, שמחה, זה הכל אחריי. כאילו, בלי קיומי הם לא יהיו קיימים. זאת אומרת, אם אני לא הייתי קיים, לא הייתי יכול לאהוב, לא הייתי יכול לשנוא, לא... זה ידיעות שהן אחריך. יש קודם כל את קיומך, ואחר כך את כל השאר שהוא חיצוני לך. כן, אבל אף אחד לא יודע, רגע, ומה היה לפניי? כאילו, ואני מי אני? כאילו, מה, איך אני הגעתי לפה? כאילו, איך אני נוצרתי בתוך ה... מציאות הזאת. רבי נחמן בסיפור על הקבצנים אמר, אני זוכר את מה שהייתי לפני שהייתי. עכשיו, לפני שהייתי, לא הכוונה לפני שהיית בגוף, כי זה אין איזה משמעות. הכוונה, מה היית לפני שהיית תודעתי? מה היה לפני התודעה? שזה הכוונה חוויית האלוהים. זה הכוונה להסתכל על עצמך דרך העיניים של אלוהים. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שבן אדם צריך להסתכל אל תוכו, להבין שהתשובה נמצאת בפנים, לא בחוץ, היא לא נמצאת בשום מקום בחוץ. בתוכך פירושו להבין מי אתה, מה אתה. זהו, זה הכל. תנסה להבין מי אתה בכלל, מה אתה, מה זה אני, מה זה אומר. זה הדבר הכי, אתה יכול לשאול, למה אני, מה אני, איך אני, זה בסדר, כי אתה שואל פנימה. אבל זה לא נמצא בחוץ, כאילו תקלטו על הדבר הזה, כאילו סוג של אבסורד, כי כל מה שאתה יודע נמצא מחוץ עליך, אתה לא יודע מה קורה בתוכך. וכמו אנחנו יודעים רק מה קורה אחרי הבריאה, אנחנו לא יודעים מה לפני המפץ הגדול. כאילו אתה לא יודע שום דבר על מה שקורה לפני, על הפרספקטיבה העליונה יותר. כמו אני נגיד שחולם חלום, אבל הוא לא יודע משהו בתוך חלום, הוא לא מצליח להסתכל על זה מבחוץ. נגיד חלום, נוח לאדם לא להתעסק עם זה, עד שלא נוח לו. זה עצוב, אבל זה שמח למי שטוב לו. תבין, מי שטוב לו, זה טוב לו שזה ככה. נכון. למה זה טוב לו שזה ככה? איך אני יודע? כטוב. לא, אבל זה טוב לו שזה ככה, שלא מבינים את זה.
כמוני דוגמה, כי אז יש לו עוד אינטראקציה. נגיד ככה את אלוהים לדוגמה, הוא יכול בשנייה, הסברתי לו פעם קודם, יכול בשנייה לעשות שתבין, אבל הוא לא עושה שתבין. אבל הוא אלוהים, אז לא אכפת לו שאתה לא מבין. אתה כבן אדם נדפק, אתה אומר, הלוואי שאני אבין. אבל אם היית אלוהים, היית אומר, הלוואי שהוא לא יבין. איך אני יודע שאלוהים רוצה שלא תבין? כעובדה שאתה לא מבין. זאת אומרת, מי שבאמת טוב לו כמו אלוהים רוצה שלא תבין. עובדה שהוא. מצד שני הוא גם רוצה שתבין, אז הוא גם עושה את אינטראקציה איתך, הוא נותן לך כן להבין כל פעם קצת. יש בזה כל מיני פרספקטיבות, אבל מה אני אגיד שהבעיה נמצא רק מהצד של אלה שלא מבינים. אבל זה תהליך? זה לא תהליך. כי שאלתי אם זה תהליך, אז אמרנו, זה לא תהליך. אני חייב להסביר את העניין. בתורה, כ"א, בהתחלה שלה, מה שכתוב פה, זה שיש שני סוגים של שכל. יש שכל שבא לאדם. אתה רוצה להסתכל שנייה בהתחלה של כ"א, ואז נחזור ל-י"ח. באות א', כ"א אות א'. מי שרוצה? לא, כתיב, אחור תקרא אתה. תראה לו בספר. תורה כ"א. כתיב, אחור וקדם צרטני. וקדם צרטני. כי יש שכל שאדם משיג אותו על ידי קדמות רבות. הקדמות רבות. והשכל הזה מכונה בשם אחור. ויש שכל שבא לאדם בלא שום הקדמה, אלא על ידי שפע אלוקי. וזה מכונה בשם קדם, בשם פנים. אוקיי, עכשיו תדלק כמה שורות. ותקרא נמצא על ידי שפע אלוקי. נמצא על ידי שפע אלוקי, שהשכל נשפע לאדם במהירות, שאין צריך להשתמש בשום הקדמה. על ידי זאת המהירות של הבט, הלב, עולה, תמיד מאליה. שזה הדבר המיוחל. כולם רוצים להגיע למצב שהם יהיו מושרים בלי להתאמץ. שלהבת הלב עולה תמיד מאליה. מה כבד? הרבי נחמן אומר, יש שני סוגים של שכל. יש שכל שזה תהליך להשיג אותו. זה נקרא שכל שבא על ידי הקדמות. עוד הקדמה ועוד הקדמה, וזה תהליכים. אבל זה לא נותן לך כלום, כי אתה כל הזמן בתהליכים. אבל יש שכל שרבי נחמן אומר שנשפע, שבא לאדם בלא שום הקדמה. שהוא בשיא המהירות והוא תמיד תופס. ובסוף הסיפורי מעשיות רבי נחמן אומר שאתה בפחות מרגע מבין אותו. זה לא תהליך. אם היית באמת רוצה, היית מקבלת בפחות מרגע. ואני יודע שקשה להבין את המושג פחות מרגע, כי מה זאת אומרת, פחות מרגע, היא תרצה, היא תקבל. מה זה פחות מרגע? פחות מרגע פירושו היא תבין שזה כל הזמן היה לה. זה קשה להבין את זה. מה זאת אומרת, היא תקבל את זה פחות מרגע? מה הדגש שהיא תקבל את זה בפחות מרגע? הכוונה היא שהיא לא תחווה שלא היה לה את זה. אם באמת תרצה, אתה תגיע לכזאת חוויה שאת כבר לא תחווי שלא חווית את זה קודם. אתה חווי שתמיד היה לך את זה. כאילו, ואז זה נקרא פחות מרגע. כאילו, זה לקח לך זמן להבין שתמיד היה לך את זה. שאת כבר שם. תבין? לכן זה נקרא פחות מרגע. עכשיו שאלתי אם זה תהליך, זה לא תהליך. תהליך לא מועיל. אני יכול להגיד לך שתהליך עוזר, אבל זה לא תהליך. אז למה באים ושומעים אותך? זה לא תהליך. כי את בתהליך, אבל אני מסביר לך שבסוף זה לא אמור להיות תהליך. זה עניין של החלטה. אם היית מחליטה, אני רוצה להבין את עצמי, טיק טק, היית מבינה את עצמך. ואם ממש את רוצה להבין את עצמך, אז ממש היית מבינה את עצמך. זה לא עניין של תור. אז זה תהליך, אז בוא נעשה עכשיו שבוע מדיטציה, בוא נעשה שזה לא, זה סתם. זה פונקציה של רצון אבל. נכון. כמה טרסטיק רוצה? יכול שתרצה יותר, יהיה לך רצון אין סופי, תקבל, כן, סופי. שלום, אני מחייך, מי יודע? כי אני אשמח שתתקיע בתהליך, בפרספקטיבה מסוימת. כאן יש לנו תהליך, יש הרצאה, אפשר לעשות דברים מעניינים. אם טיק טק תביני, אז אם כולם, טוב, יאללה, הבנו, נגמר, אז מה נעשה? אז אנחנו נמצא מה לעשות, כן? יש הרבה דברים מה לעשות, אבל אף על פי כן, יש גם דבר חיובי בכך שזה תהליך, יש תהליך, וזה, אבל שאלה באיזה צד אתה של התהליך. אבל מהצד שלך, אם היית מחליטה בהחלטה נחושה שאינה משתמעת לשתי פנים, שאת רוצה להבין מי את, מה את, למה את חיה, מה הסיבה, ולא מעניין אותך שום דבר מלבד להבין את זה,
היית מבינה את זה. ואז אחר כך את נמצאת בעולם הבא, בגן עדן, מה שאת רוצה, אחר כך כל המגרש לרשותך. שחקי, שעשוי. מה שבא לך, רוצה פה, רוצה מה שבא לך. זה הכל תלוי בזה, לא בשום דבר אחר, זה לא פונקציה של זמן, ולא שום סיפור אחר. זה תלוי באמת, במילה אמת. או שאתה באמת רוצה ואתה מקבל, או שאתה לא באמת רוצה ואתה נתקע עם התהליך. זה הכל. אני אומר לך דברים כהווייתם. זהו, עכשיו, באידיאל או לא באידיאל, שכולם יוצאו את זה. אבל בפועל רוצים את זה רק ככה שירה לך מספיק. כן, זה עובד. אבל אני מסביר, אז מה היתרון? שלפחות שיהיה לך רע מספיק, לפחות ידע מה אתה צריך לחפש. לפחות ידע מה אתה צריך לחפש. למרות שזה גם טיפשי, כי בתכלס, בסך הכל אל תשקר את עצמך. כאילו, אל תגיד דבר שאתה לא בטוח בו נגיד. כי מה רבי נחמן כותב פה בתורה כף א', איך להגיע לבחינה הזאת של שפע אלוקי, על ידי שיקדש פיו וחותמו ועיניו ואוזניו, ואז ממילא יהיה לך. ורבי נחמן מסביר פה, נגיד, לגבי הדיבור, שלא הוציא דבר שקר מפיו. רק אל תשקר את עצמך. משהו שאתה לא בטוח בו, אל תגיד אני בטוח בו. משהו שאתה לא יודע, אל תגיד אני יודע. אתה יכול לשקר מישהו אחר ועדיין להיות אמיתי עם עצמך? אז בוא נסביר את הנקודה הזאת. שני אנשים, נגיד עכשיו, נגיד בנם עיוור. נגיד עכשיו ניקח בנם עיוור ובנם שרואה. שני נמצאים בחדר. בחדר הזה יש אור. יש פה אור דולק? אור דולק. נגיד עכשיו היה בן אדם עיוור והיינו שואלים אותי אם יש אור. ונגיד הוא אומר שאין אור. הוא שיקר? לא. לא, בסדר, שנייה, לא שיקר, ברור, אנחנו פתאום הוא שיקר, הוא לא ראה שיש אור. שיקר מבחינת המציאות, ברור שהוא שיקר. אתה קראת את הטקסט. עשיתי את זה פרק מיוחד, אז תתרכזו טוב טוב. עכשיו יש פה אור, נכון? עכשיו נגיד שבן אדם יבוא ויגיד אין פה אור, מה הוא נקרא? והוא רואה את האור, הוא אומר אין אור, מה הוא נקרא? הוא נקרא שקרן. נקרא שקרן, מסכימים על זה? נכון? עכשיו בן אדם עיוור שיגיד אין פה אור, מה הוא נקרא? טועה. טועה, אור. מי פחות חמור? מי יותר חמור? השכן יותר חמור. כן. עכשיו אתם מבינים למה אתם סובלים? כי המוח עקום. למה המוח עקום? קודם כל, מי אומר שאני צודק? המציאות. וגם אם אני טועה, זה החוקיות של המציאות. בוא נניח שכל מה שאומר עכשיו זה טעות, זה החוקיות של המציאות. אוקיי. הדבר האחרון שאכפת למציאות, זה למה שיקרת. אכפת לה ששיקרת, אבל את מי שיקרת את עצמך. מי יותר אמיתי? מי יותר אמיתי? מי יותר מחובר לאמת? צריך לזו טוב טוב, מי יותר? בנם שורא אור ואומר אין אור, הוא באמת חווה שאין אור? לא, פשוט לא יודע אם יש אור או אין. בן אדם שרואה אור, בן אדם שרואה את האור. אדם שרואה את האור. הוא חווה אור, נכון? והוא אומר אין אור. הוא יודע שהוא משקר? ברור. משקר, אומר, הוא רואה את האור, אומר אין אור. שנייה. עד כמה הוא רחוק מהאמת? קצת, כי בתוכו הוא יודע שיש אור, הוא רואה את אור מכן אור. אוקיי. אז הוא לא באמת שקרן. הוא לא באמת שקרן. בחיצוני הוא שקרן. אבל את עצמו הוא לא משקר, הוא יודע שיש אור. נכון. אבל ההוא העיוור, הוא באמת חושב שאין אור. הוא שקרן אמיתי. זה מעניין. ברור שזה מעניין. עכשיו תקלטו. ידיעת החוק. אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש של ידיעי. אתה תקלוט, המציאות לא אכפת למה קרה איתך בחיצוני. אתה יכול להיות היטלר, יכול להיות הבבסלי, זה לא משנה. אכפת למה הבנת. אם הבנת שזה אחד, הסתדרת. לא הבנת שזה אחד, נדפקת. לא אכפת ללמה, לא לימדו אותי, לא היה לי הזדמנות, קשיים משפחתיים, לא אכפת לה. אה? לא, יש חוק, יש חוק אחד. מה ידעת? מה ידעת? האם ידעת את האמת שזה אחד? כן או לא? זה השאלה היחידה. עכשיו, אם ידעת שזה אחד, הוא ידע שהאור דולק, אז הוא לא באמת שיקר. הוא שיקר רק בחיצוני. בחיצוני זה לא... הוא לא, הוא שיקר, אבל לא באמת. הוא לא שקרן אמיתי. כי בתוכו הוא יודע את האמת. אלוהים גם הוא שקרן. למה הוא שקרן? כי הוא משקר אותך בנפרדות. הוא אומר, הנה זה פה וזה שם. הוא משקר אותך, כי זה אותו דבר, הוא משקר אותך. הוא בכלל חושב, הוא בכלל זה אותו במקום, באותו מקום. אז כל המציאות הזאת זה שקר. כי משקרת אותך. ימין, שמאל, תוצאה, סיבה, זה הכל שקרים. אבל המציאות לא אכפת לה, כי היא בתוכה חובשת את האחדות. אבל בן אדם עיוור. אני אתן לכם דוגמה. נגיד, מי יותר...
לא יודע אם הדוגמה הזאת תהיה טובה, אבל בוא נגיד דוגמה, נגיד בן אדם שרואה אריה. הוא משקר ואומר אין אריה, ובן אדם עיוור שלא רואה את האריה, ואומר אין אריה. מי יותר יש לו יותר סיכוי שיפגע מהאריה? העיוור, כי הוא באמת משקר את עצמו, הוא באמת לא רואה את האריה, הוא באמת חושב שאין אריה. אם האריה יבוא לפה, הוא יברח, והוא לא יברח. נכון, כי ההוא שמשקר שאין אריה, הוא יודע את האמת שיש אריה. ואם הוא יעמוד מול האריה, אז הוא יברח. כאילו הוא משקר אותך במשחק, בזה, אבל הוא לא באמת חושב שאין אריה, הוא רואה את אריה. אומרת, הוא משקר אותך שיש נפרדות. אבל כשנפרדות מציקה לו, אז הוא יודע את האמת שאין נפרדות. אתה יודע מה זה מזכיר לי? רגע, שנייה, אבל הוא שלא רואה את הנפרדות, הוא באמת חושב שיש נפרדות. אז הוא באמת חוטף מכות על הראש. כי הוא לא יודע לברוח מהאריה, כי הוא שקרן אמיתי. אתם תבינו שזה הפוך. מי שטועה בשגגה זה יותר חמור ממי שמשקר במזיד. מי שלא בא לו, שיחפש מציאות חלופית אחרת. זה החוקיות. מי שמשקר במזיד, הוא לא שיקר את עצמו. מי שמשקר, מי שטועה, אומר, מה רק טעיתי? עוד יותר חמור. כי באמת חשבת שזה האמת, השקר שלך. כי שיקרת באמת. העיוור, כשאמר אין אור, הוא באמת התכוון לזה שאין אור. הוא ממש התחבר לשקר. הרואה שאמר אין אור, הוא לא באמת שיקר. הוא אומר, אין אור, אבל בתוכו ידע שיש אור. אז מה הוא צריך להגיד העבר לדוגמה, משל לצאת אמיתי? להגיד לא יודע. זה פשוט. תגיד, לא יודע. זהו? זה מסכים. ועדיף שלא תדע מה יותר קרוב לאמת. לא יודע או יש אור? לא יודע. כי לא יודע, תשאיר בהשתוות, אתה לא יודע. תקלטו, זה שכל הפוך. המציאות לא מעניין אותה כלום, רק דבר אחד. מה אתה יודע? מה אתה יודע? האם אתה יודע שזה אחד, או שאתה לא יודע שזה אחד? זהו. כל השאר, זה לא משנה. מה הבנת? הבנת שזה אחד? לא. עכשיו, לא, אם לא הבנת שזה אחד, לא משנה. קשה לי, זה תהליכים, חכו לי קצת, תראה, הייתי פעם דתי, הייתי פעם חילוני. לא מעניין. זה לא מעניין בכלל. כי לשקר בשגגה זה יותר חמור, כי אז השקר שלך הוא אמיתי, כי אתה באמת חושב שזה רע, זה עוד יותר חמור. אז אם אני נגיד חופר בתוך עצמי, איך אני יכולה להבדיל? כי אני יכולה לשקר. מאוד פשוט. כי אני יכולה לשקר, ואני יכולה... כשאת לא יכולה להבדיל, אז את אומרת, אני לא יכולה להבדיל ואני לא יודעת. אתה מסובך? אתה מסובך? אז למה אני מתקדמת הלאה? לזה שאת אמיתית עם עצמך, ואת אומרת, אני לא יודעת. תעצרי שם. עדיף שתגיד אני לא יודעת, מאשר שאתה שקרים ותגיד לי, כן, תראה, לא מבינה, לא מבינה, אני אשקר את זה, אשקר את זה, לא, לא, לא מבינה, לא מבינה. אבל לאן אני יכול להתקדם מהלומי? לחלל החיצון. את תפקידך להצמד לאמת. מה נעשה? אם לא תביני שום דבר, גם יהיה לך טוב. אה? זה מצוין. אני מסביר לך את החוקיות. אני אסביר לך משהו, אני אסביר לך משהו. בן אדם, יש אתמול, אז אני אספר לכם בסיפור, בסדר? אז סתם, זה חלק מסיפור. אז בסרט ג'ק הסמוראי, שאני ממליץ לכולם לגגל אותו ולראות אותו, זה לא סרט, זה סדרה. זה סיפור רציני, אני אספר בקצרה. כן, כן, יש בזה הרבה שכל. בכל דבר יש שכל, יש בזה שכל יפה, שזה אחד, לוחם, שהוא נלחם בשד רשע שקוראים לו אקו, השד הרשע, ולפני שהוא מחסל אותו, ממש כאילו לפני שהוא מחסל אותו, היה שם איזה משהו שהוא לא היה מספיק החלטי, במקום לחסל אותו מיד, מתחיל לדבר איתו, ואז השד הזה שלח אותו, עשה מכונת זמן ושלח אותו לעתיד. ועכשיו בעתיד, השד הזה כאילו כבר שולט בעולם, ואז יותר קשה לו ללחם בו. עכשיו הוא מנסה לחזור אחורה במכונת זמן כדי לחסל את השד בשורש שלו. כאילו אומר, כי אז הוא היה חלש, אני אחסל אותו שם. בכל מקרה, באחד מהסצנות, יש לו איזה יעלום, שדרכו זה כאילו המכונת זמן, שדרכה הוא יכול לחזור לעבר. שזה הכוונה לחזור למה שהיית לפני שהיית, לחזור לאחדות, להבין את הכל לפני. אבל היעלום הזה, יש לו תנאי. כדי שתצליח להתחבר אליו, אתה חייב להיות אמיתי לגמרי. אתה חייב להיות אמיתי לגמרי. כי אם אתה קצת אמיתי, קצת לא אמיתי, אז היהלום הזה הפך להיות למפלצת, ואז היא נלחמת בך ולא נותנת לך להתקרב. עכשיו, מה זה אומר?
כשאת חוקרת, מתבוננת לתוכך, כדי שתבין את המציאות, את צריכה להיות אמיתית. אבל אם את לא יודעת, אז הרבה יותר אמיתי להגיד אני לא יודעת, מאשר לשקר. את צריכה להכין כלי קיבול. זה כמו בן אדם אומר, אני רוצה להיכנס לעולם האמת כשאני שקרן. אתה לא יכול. איך אתה כשקרן יכול להיכנס לעולם האמת? אז תהיה אמיתי ביחס למה שאתה יכול. זאת אומרת, אתה לא יודע, תגיד אני לא יודע. תבינו, זה דבר מאוד פשוט, כאילו, שאנשים סתם מסתבכים, תגיד אני לא יודע. זה לא מורכב כל כך. אבל אנשים נלחצים, מה, אני לא יודע מה אני רוצה, לא יודע מי אני, עוד יותר מלחיצים. אז מה הם עושים? אז משקרים את עצמם, ואז הם סובלים עוד יותר. לא לדעת, זה מפחיד דרך אגב, כי כל החוויות שלך הם אחיזה של ידיעות. אתה יודע משהו, אז אתה נאחז, ואז אני נוצרת...